כמעט כל שבוע אנחנו שומעים, כן, החמאס ברצועת עזה, בחבל עזה, כן, עם אוכלוסייה אזרחית, כן, נשים, ילדים, נערים, זקנים, וברור שביניהם יש גם פעילי החמאס, שמסיתים אותם. אבל מעבר לעניין הזה האקטואלי, יש עניין יסודי. מה הם באים, מה הטענה? הטענה שלהם, אתם היהודים, אתם טוענים יש לכם זכות שיבה לארץ אחרי 2000 שנה? אנחנו אחרי 70 שנה, למה אנחנו לא יכולים לשוב לבתים שלנו, לשוב לשדות שלנו, שאנחנו גורשנו מהם? כן, אחד אמר שהוא מרמלה. כן, אחד אומר, אני מהכפר הזה, אני מפה, אני, כן, מה, זה הצדק שלכם? למעשה, על זה הבסיס, כן? וכרגע אנחנו לא נדבר על החמאס שהוא ממנפל את האוכלוסייה והוא מסית אותה והוא בכלל לא אכפת לו מהאוכלוסייה שלו, ואנחנו אנחנו מכירים את התרגילים. אבל נדבר על הנושא היסודי. מותר להם אלה שגורשו אחר 48. מותר להם לחזור לבתים שלהם. או אם לא לבתים שלהם, מפני שמאז נבנו בתים, אבל שיקבלו זכות השיבה. יש להם או אין להם? יש. אז אם אומרים יש, אז צריך לברר מדוע יש. אם אומרים אין להם, מדוע אין להם? זה נושא כבד מאוד. אם נטפה אותו מתחת לשטיח, כמו שעשינו במשך כל השנים האלה, תיתנו אותו מתחת לשטיח, הנה הוא צץ לנו. ויש לנו תשובה או אין לנו תשובה? אומרים להם, אין לכם זכות שיבה. למה? בוא תגיד לי, אם אומרים אין לכם זכות שיבה, למה אין לכם? הייתם פה, ברחתם. שלום. כולם ברחו? מי שלא פה כנראה לקח מונית, משהו. כולם ברחו מרצונם? לא בדקתי. לא. אבל אומרים היה חילופי אוכלוסין באותה תקופה, יהודים באו משם, ערבים משם, אולי התאזן משהו. אולי. חילופי אוכלוסין, אני מבין מה אתה אומר, כן? אתה אומר יהודים ממדינות ערב, הגיעו בערך 1,400,000 ואלה 800,000, אז זה מתאזן. אני לא מקבל את הטענה הזאת, בכלל. יש הבדל עקרוני גדול מאוד בין אלה שנולדו במה שנקרא מדינות ערב, אני לא מקבל את ההגדרה הזאת, מה זה מדינות ערב? זה מדינות ערב, מדינות שהערבים כבשו, אין דבר כזה, מדינות ערב. כל עם, מדינה אחת. מאותו רגע שיש עם, שיש לו יותר ממדינה אחת, סימן שהוא כובש, סימן שהוא קולוניאליסט, הוא אימפריאליסט, הוא רוצח. אז, אבל בוא, לשם השיח, בוא נניח כך, שהיו יהודים באותם ארצות תחת הכיבוש המוסלמי, והם גורשו משם, וכנגד זה יש תושבים דוברי ערבית בארץ, שעקב מלחמת 48, הוא עזבו, גורשו מהארץ. ואז יש כמין איזון, מאזן האימה. זה לא מקובל עליי, מה שנקרא ההקבלה הזאת, ואני אסביר למה. אותם היהודים, אני מעדיף להשתמש במושג עברים ישראלים, כן, מאשר יהודים. אותם עברים ישראלים, בני ישראל, שחיו באותן ארצות, תחת עול האסלאם, או הפנרביזם האסלאמי. הם לא,
הם לא אנשים שעזבו את מולדתם, את ארצם, ואין להם לאן ללכת. יש להם ארץ. מדינת ישראל. אז הם לא הולכים לאיזה מקום הלא נודע. יש להם מטרה. ולהגדיר אותם כמהגרים ללא מטרה זה עוול היסטורי. כולנו, כולנו, גם אני שנולדתי בתוניס, כן? ואבי, כן? לאן? אנחנו חוזרים לארצנו, חוזרים למולדתנו, חוזרים לארץ אבותינו. ואני רוצה לומר לך, למרות הקשיים, למרות שרדפו אותנו, למרות שהלכנו עם שתי מצוודות, בשמחה שבנו לארצנו, לארץ אבותינו. אבל אותם דוברי ערבית, לאן הם הולכים? איזה ארץ הולכת, אומרת להם, בואו, בואו, אנחנו מקבלים אתכם, בשמחה. תחזרו לארץ, לקור חוצבתכם, לארץ אבותיכם. הם הולכים אל הבלתי נודע. אני לא ראיתי מדינות כמו ירדן, או לבנון, או סוריה, או מצרים, מתלהבות לקבל אותם. אנחנו רובם לא ילידים דרך כלל. רגע, תכף, אנחנו נדון בכל דבר ודבר. לא ילידי הארץ. גם, ברור, שגם מתוכם, לפחות מחציתם, זה מהגרים שבאו מן החוץ. יופי. אלה שבאו מן החוץ, יש להם לאן לחזור. כמו אלה שקוראים להם אל מגריבי, אל טורקי, אל מסרי, אל משרקי. אלה הגיעו לארץ, כן? בעקבות הציונות. בעקבות פיתוח הארץ על ידי הציונות. יש גם צ'רקסים, יש גם מהקפקז, יש גם אלבנים שהגיעו לארץ. זרים. אבל יש בערך 50% שהם תושבים, ילידי הארץ, שבמקור היו עברים, ישראלים, יהודאים, גלילים, שומרונים, שעקב הכיבוש הערבי המוסלמי במאה השביעית לספירה, כן, אולצו להסתערב, להתאסלם. יש כמובן מיעוט שנותר נוצרי מתוכם, אבל דוברי ערבית שהוכרחו לאמץ את הזהות הערבית, ואינם ערבים כלל. אבל בגלל הסכסוך בין הציונות לפלסטיניות, בין שיבתנו אל הארץ לאותם האידיאולוגיה הפנערביסטית אסלאמית, הם היו בני ערובה בידי הליגה הערבית, פתחה במתקפה נגדנו בשנת 48. לכן, לדעתי, צריך טיפול פרטני. זאת אומרת, אחד לאחד. מי אתה? מה המקור האתני שלך? מה עשית? איך התנהגת? האם שיתפת פעולה עם הליגה הערבית? האם היית משטאפ שלהם? האם ביצעת רצח כנגדנו? האם תקפת אותנו? האם השתתפת בשפיכת דמנו? בהתקפה על מדינת ישראל? אם עשית את זה, איבדת כל זכות. לא רק זאת, אם אתה תבוא, אנחנו נעמיד אותך למשפט, בגידה בארצנו, בגידה בעמנו, ואנחנו נתלה אותך על עץ גבוה. אבל אם לא נקטת בשום דבר, לא סייעת לצבאות ערב שתקפו אותנו, לא שפכת דם, לא עשית דבר מגונה מבחינה מוסרית אתית, מבחינת לא השתתפת במלחמות נגדנו, לא איסדת נגדנו. אמרו לך, אתה ערבי, לא ידעת מי אתה. אתה חיית בחיפה, חיית בברעם, חיית באיקרית.
אגב, אלה שמות של כפרים בעברית במקור, כן? בל נטעה. ומשום מה אמרו לך, אתה ערבי, והכריחו אותך לאמץ את הזהות הערבית. אבל לא נהגת, לא עשית דבר נגד העם העברי ששב אל ארצו. אז יש לך זכות. ליפו. לשוב למקום ממנו גורשת שלא בצדק. שלא בצדק. והיו טעויות שנעשו על ידי מדינת ישראל החדשה. לדוגמה, בנושא ברעם, עקרית וברעם. באו אליהם, אמרו להם, תראו, זה אתם קרוב לגבול לבנון, יש סכנה, צהל צריך להיכנס, אנחנו מבקשים ממך, תזוזו, ואנחנו מבטיחים לכם, חגיגית, שלאחר פתרון הבעיה הצבאית, אנחנו נחזיר אתכם. מדינת ישראל לא קיימה את הבטחתה. כמו שלא קיימה הרבה הבטחות נוספות, כמו לדוגמה עם צבא לבנון הדרומי, כן? צדל. אנחנו בגדנו והפקרנו אותם. זה גויים. זאת הבעיה, שאנחנו חושבים כל הזמן במושגים של יהודים. אבל ייתכן מאוד שאותו דובר ערבית, הוא מבחינה אתנית שייך לעמנו, הוא קורבן. של הכיבוש הערבי מוסלמי. בואו נגאול אותו, נשחרר אותו, נראה לו שהאתיקה שלנו היא יותר גבוהה מאשר חישובים של חילופי אוכלוסין. איזה מין דבר חילופי אוכלוסין? מה, זה בהמות? אתה משחק עם בני אדם? אז אנחנו אמורים לעשות טיפול פרטני. קודם כל, להמריד את האוכלוסייה של חבל עזה נגד המנהיגים המרושעים האלה של החמאס, על מנת שימרדו בהם, יפילו אותם. ואחר כך, לשבת, שולחן עגול, ולברר אחד לאחד. ייקח 10 שנים לעשות את הבירור הזה, את הבדיקה הזאת, 10 שנים. נעשה טיפין-טיפין, לאט-לאט. ואין חשש מאותו רגע, שאנחנו מצליחים לעקור מהם את האסלאם ואת הפנרביזם האסלאמי. מאותו רגע שאנחנו עוקרים מהם את האידיאולוגיה הרצחנית, המרושעת הזאת, הם יהפכו לעיוורים, נאמנים. עובדה, כן? יש היום אוכלוסייה נוצרית, כן? שאומרת אנחנו רוצים להתאמה בכם, רוצים להזדהות איתכם. יש גם מוסלמים שהם חושבים, הם בפולקלור מוסלמי. יש דרוזים, יש בהאים, יש צ'רקסים. אבל מאותו רגע שאנחנו חוסמים אותם ואומרים להם, אתם לא יהודים, אתם לעולם לא תוכלו להתאמה בארץ הזאת, במדינה הזאת, אז כאילו אנחנו זרקנו אותם בשני ידיים. ואם זרקנו אותם בשני ידיים, מה הברירה שלהם? זה, איך אומרים, להיות קורבן של החמאס ושל פתח וכל הפושעים האלה. הרבה תלוי בנו. אנחנו צריכים לקחת יוזמות, ולא להמתין כל הזמן שיקרה משהו, שהחמאס ייקח יוזמה, שהוא יביא את האוכלוסייה ליד הגדרות. אנחנו צריכים להפיל את הגדרות האלה. ולהילחם בחמאס, להכניע אותו, להעיף אותו מחבל עזה. ואז לדבר עם האוכלוסייה האזרחית. ולומר להם, אין לנו דבר נגדכם. אנחנו רוצים לעזור לגאול אתכם, לשחרר אתכם. ובלבד שתעזבו את האידיאולוגיה המרושעת שנקראת הפנרביזם האסלאמי. זה התנאי. אנחנו לא נוכל לדור בכפיפה אחת עם אידיאולוגיה שהיא לא פחות רוצחת, ארסנית, מאשר האידיאולוגיה הנאצית. הפן-גרמניזם, כן, הוא לנאציזם, מה שהפנרביזם הוא לאסלאם. אנחנו לא יכולים להשלים עם מצב כזה.
לכן הפתרון הוא לדבר איתם, לומר להם מה אנחנו רוצים, ולומר להם שאנחנו בהחלט מוכנים לשיבתם אל הארץ, למי שישתחרר מהאידיאולוגיה הפנרביסטית איסלאמית. זה התנאי. ולא, ולא, לא יקרה. לא רק שאתה לא מחזיר, אתה לא פונה לאלה מבחוץ שיש להם סיכוי, אולי אתה אומר אני אפרק אותם מהפנרביזם, את אלה שכבר בתוכנו 70 שנה, ולא, אולי לא התחילו מפנרביזם, כבר ביד בטוחה הובלנו לפנרביזם מוחלט. בדואים, ערבים מהמשולש, יפו, חיפה. אבל זה אותו כישלון, זה אותו מאבק. כלומר, שמדינת ישראל הייתה אמורה להיות מושתתת על הזהות העברית. ואז הייתה אמורה להיות פנייה לכולם. זאת ארץ העברים. אתם רוצים להזדהות איתה? אתם רוצים להיטמע? אתם רוצים לחיות כאזרחים שווים? שווי זכויות ושווי חובות, תנאי אחד, בלבד, אחד, אתם עוזבים את הפנרביזם האיסלאמי, ובמקביל, ובמקביל, אנחנו עוזבים את היהדות. היהדות זו דת, זה דבר פרטי. מדינת ישראל לא יכולה להיות מושתתת על דת. אם אנחנו מבקשים מהם לעקור מתוכם את התיאולוגיות, את הדת, אנחנו אמורים לתת, היינו אמורים לתת את הדוגמה שאנחנו מתנערים מהיהדות על מנת ליצור כאן עם עברי, כאשר הפרדה מוחלטת בין עם, מדינה, לדת. תעשה את הדת שלך באופן פרטי, אישי, ואם הדת שלך כן? מסיתה לערכים נגד הערכים של המדינה העברית, הדת שלך תהיה אסורה בארץ העברים, במדינת ישראל. אלא אם כן, אתה תעשה תיקונים. תיקונים בדת שלך. זאת אומרת, אם לא עשינו את המאמץ הראשוני הזה, על מנת לאפשר לאלה שהם דוברי ערבית, הוסלמו בכוח, הוערבו בכוח, לשוב למקורם, כן? העברי. כאשר אנחנו לא נכנסים בכלל לעניין הדת. מה היה מונע מהם לבוא ולהיטמע בתוכנו? מה עצר, מה מנע אם לא הדת? הדת היהודית והדת הערבית מוסלמית. זה היה המחסום. היינו מפילים את המחסום הזה, כל הבעיות היו נפתרות. אפשר לשאול משהו? בבקשה. זה משהו שחסר לי כבר הרבה זמן, רציתי לשאול אותך. אם תוכל לתת לי בקצרה את ההיילייטס, כמו את עשרת הדיברות, של מה זה העבריות לעומת היהדות. אני רוצה שתעשה לי הבדלה הכי פשוטה שאתה מסוגל לכרגע, אחרי זה... אתה יכול לפשט אם אתה רוצה, כן, אבל כמו את ההארדקור. כן. העבריות, עשרת הדיברות, עשרת כללי הזהב, כן. שמייחדים את העבריות לעומת היהדות. אין צורך בעשרה כללים, אוקיי. כלל אחד. עברי זה עם. עם ילידי של הארץ הזאת, כאן הוא יצר את שפתו, כאן הוא יצר את תרבותו, כאן הוא יצר את מורשתו. זה עם. זאת אומרת, מושג גנטי. זה אתנוס. זאת אומרת שהאתנוס עובר, מה זה אתנוס? זה הרחבת המשפחה, הרחבת הקלן, הרחבת השבט. ככה הופכים לעם. זה דבר מולד. דת, יהדות, זה תואר מוקנה. זה לא קשור לאתנוס. כל אדם יכול לאמץ את הדת היהודית. יבואו מיליארד סינים, יגלו את היופי ביהדות, ויגדלו פירות, כן? ויהפכו ליהודים. אז מה, ניתן להם לעלות לארץ?
ניתן להם זכות חוק השבות? הם עיוורים? בגלל שהם גילו את היהדות? איזה מין טירוף זה? בוא נאמר שאני עכשיו מפתח דת חדשה, דת הצמחונות, ואני מצליח לכפות את הדת שלי על כל עם ישראל. ואז אני מזמין את כל הצמחונים שבעולם, ואני אומר להם, רגע, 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 אתם צמחונים? יופי, אימצתם את האידיאולוגיה, את הדת שלי? אז יש לכם זכות לחיות בארץ. מה היית אומר? אתה היית אומר לי, מה, דוד? אתה רוצה לדחוק אותי החוצה משייכות לעם בגלל צורת אכילה שלך, בגלל שיצאתי צמחוני? זה מה שהיהדות רצתה לעשות לנו, לעם העברי ולעם בני ישראל. למעשה זה מה שהיא רצתה לעשות, ובמיוחד היהדות הרבנית פרושית. היא לא הצליחה. היא לא הצליחה לא מפני שהיא לא רצתה לעשות זאת, אלא מפני שהעם העברי בתוך תוכו ידע, אנחנו עם בסדר, אנחנו, איך אומרים, כפיתם עלינו את הדת היהודית, אנחנו מקיימים אותה, אבל אנחנו עם. בגלל זה העם במשך כל תקופת הגלות נשמר, לא רצה להתחתן עם גרים, עם זרים. גם כשאמרו לו, לא, הוא התגייר, הרבנות גיירה, אבל בסדר, יופי, התגייר, אבל אני מעדיף להתחתן עם מישהו שאני יודע שהוא שייך לעמי. לכן התוכנית הזדונית של הממסד הרבני יהדותי פרושי, להפוך אותנו מעם, אתנוס, לעדה דתית קוסמופוליטית, לא צלחה, קשלה. כישלון חרוץ. אז בעצם העבריות זה שם משפחה מורחב. זה הכל. זה הכל. עם. לא יותר מכך. זה עם. וכל עם מפתח על ארצו, תרבותו, שפתו, וזה הכל. בעם העברי, מה זה? בעם העברי הם היו פוליטאיסטים. היו עשרות אלים, 200 אמונות. מי קפה עליהם אמונה אחת, ואתה תעשה את זה ולא את זה, ואת זה ואת זה, ואם אתה לא מקיים את המונותאיזם, אתה מוצא מן העם. מה הקשקוש הזה שאומרים כנענים? עברים וכנענים זה אותו עם. שהתנ"ך פיצל את זה לשניים. כביכול, איך אומרים, אפרד ומשול. העברים, טוב, אתם תהיו מונותאיסטים, כנענים זה עובדי עבודה זרה. השמד תשמידון. אף אחד לא ישמיד אותם, זה הכל זה מיתוסים של התנ"ך, כן? לא היה יהושע והוא לא ישמיד ולא רצח, אבל זה סיפורת. כל זה מה החטא הגדול של הכנענים? לא רצו להיכנע למונותאיזם. אבל זה אותו עם, כנעני ועברי זה אותו עם, זה הבחנה גיאוגרפית. כנעני זה עברי שחי ברצועת החוף, עברי זה מי שחי ברצועת ההרים, זה הכל. וגם היום בתוכנו, מתוך אותה אוכלוסייה שאתם נהנים לקרוא לה פלסטינאית, מילה מגונית, כי זה בא מפולש, מפלישתים, זאת אומרת מכובשים זרים, 50% הם במקור עברים, ישראלים, יהודאים, גלילים, גולנים, שאולצו להסתערב ולהתאסלם בגלל הכובש הערבי מוסלמי. נשחרר אותם, נספר להם על הזהות האמיתית שלהם, נספר להם על ההיסטוריה שלהם, על תולדותם. ומאותו רגע שהם יגלו את האמת, אתם יכולים לחשוב שימשיכו להיות ערבים מוסלמים? תאר לעצמך במלחמת העולם השנייה. נאצי אימץ איזה ילד יהודי, ולימד אותו נאציזם, פנגרמניזם. כן? ואמר לו מועליה, תגיד, הייל היטלר. והילד עושה את זה. ילד, הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע על עברו. הוא לא יודע שהוריו מי הם היו מבני ישראל. הוא מגיל מינקות. יום אחד, בא מישהו אומר לו, אתה יודע, הכרתי את ההורים שלך. זה שאתה חושב אבא שלך, אתה אבא שלך.
אולי אתה קורא לו האבא מאמץ, אבל אני אגיד, ספר לך עליו. הוא רוצח. רצח את אבותיך. אני מכיר את אבותיך. הנה, אני אתן לך את השם שלהם. הוא מספר להם בדיוק מה עבר על הילד הזה שבינתיים גדל. אתה חושב שהילד הזה לא ירצה לדעת את שורשיו ואת מקורותיו, ואתה חושב שהוא לא יחזיר לאותו אב שרצח את אבותיו האמיתיים? הוא יהיה אויב הכי חריף נגדו. וזה מה שעשוי לקרות לאותה אוכלוסייה, אם נספר להם את האמת עליהם. שהייתם שומרונים, הייתם יהודאים, הייתם גלילים, גרתם פה, והייתם שייכים לעם העברי. מה לכם ולאמץ את הזהות של התליינים שלכם? בוא ניקח יוזמה, חייבים לקחת יוזמה על מנת להגיע לאמת. והאמת משחררת. הצדק משחרר. מאותו רגע שעושים את המאמץ הזה, את היוזמה הזאת, הרבה דברים השתנו. אבל בגדנו בעקרונות של העברים. ומי הראשון שבגד בעקרונות של העברים, של הציונים הראשונים? הכל היה עברי. שפה עברית, דואר עברי, תיאטרון עברי, עבודה עברית, הכל עברי. כשהם רצו להקים את המדינה, אמרו מדינה עברית. יש לי בארכיון שלי הקטן, כן, רואים שלטים, מדינה עברית. פתאום בן גוריון, בגלל לחץ של הדתיים, מדינת ישראל היא מדינת היהודים בהכרזת העצמאות. אמן. לא, מדינת היהודים, הוא קרא לזה. לא מדינה יהודית, מדינת היהודים. בן רגע, הוא מוטט את כל תנועת השחרור של העם העברי, את כל המסע הזה להגיע לארץ אבותינו, לא רק כדי להשתחרר, אלא לשחרר את התושבים שנמצאים בארץ. עכשיו לגבי המאגרים שבאו בעקבות הפיתוח הציוני, שהם באו מעיראק, מסוריה, מלבנון, מאלבניה, מקווקז, ממצרים, אנחנו נגיד להם, אתם לא שייכים לעם העברי, מבחינה אתנית. אבל אתם רוצים להשתלב בעם העברי? אתם רוצים עד עד לאמץ את הזהות העברית? זה ייקח הרבה שנים, 100 שנה, 200 שנה, 300 שנה. אנחנו לא נגרש אתכם. אבל נאמנות מוחלטת לעם העברי. כל סטייה מהנאמנות הזאת, אנחנו נגרש אתכם. אנחנו נעיף אתכם. כמובן, אנחנו לא צריכים להיות תמימים, ואנחנו צריכים להבין שהם ינסו להכניס לנו סוס טרויאני, כן? בדרך הזאת. זה יעשה לאט. בצורה חכמה, נבונה, נבחון אותם אחד לאחד. קודם כל, חינוך שווה לכולם. אין יותר מגזרים. אין בתי ספר ליהודים, בתי ספר למגזר הערבים. איזה דבר זה? איזה מין דבר? בן אדם לומד משהו אחר ממה שילד אחר לומד. איך הוא יכול להזדהות עם מדינה? כאשר הוא לומד על האסלאם, על החליפות האסלאמית, על גדולת הפנערביזם. חינוך יחיד ומאוחד לכולם. השפה העברית, השפה הרשמית היחידה בארץ העברים. מה פתאום השפה הערבית היא שפה רשמית במדינת ישראל? איזה מין דבר זה? זה היית אומר לצרפתי אחרי מלחמת העולם השנייה, תשמע, הגרמנית גם תהיה שפה רשמית. שפה מקובלת. מה פתאום? שפת הכובש הזר? שבמאה השביעית בא פה בכיבוש, רצח, הרג, אנס, שפתו היא מקובלת? מה פתאום? קודם תעקור את הפנערביזם ואת האסלאם, אחר כך נתייחס לשפה החמיארית, זאת אומרת, השפה המקורית הערבית, כי הקוראן זה לא ערבית. בל נטעה. שפת הקוראן היא לא שפה ערבית, מקורית. אי אספרנטו, אתה יודע מה זה אספרנטו? שילוב של שלוש שפות, מלאכותית לגמרי, של חימיארית, עברית וארמית.
ארמית בגרסה המאוחרת שנקראת סירייקית, כן? זה שפה, זה שפה של כיבוש. זה שפה של איך אומרים, השתלטות על עמים אחרים. לא נקבל אותה. לא נקבל אותה. אנחנו צריכים... לא נכתבה במקור בערבית? מה? הקוראן לא נכתב במקור בערבית? השפה היא לא ערבית. היא לא, אין שפה ערבית. למעשה, אין שפה ערבית. יש שפה קוראנית. זה הכל. שהיא שילוב של שלוש שפות שנוצרה עבור הקוראן. אותם, נגיד, תושבי מכה, לפני, מלפני האסלאם, לא היו מבינים את השפה הזאת. יש חימיארית, יש סבאית, זה שפות באזור תימן, כן, מקוריות, אבל השפה הקוראנית זה המצאה. מיועדת אך ורק לאותה מטרה של להשליט את המונותאיזם בכל העולם. אם אנחנו לא לוקחים יוזמות, יוזמות, כן, ואנחנו לא מציעים דבר, אז המצב ילך וירכב. וכפי שאתה ציירת, אז אוכלוסייה שגדלה פה, קיבלה זכויות, והם נמצאים אפילו חברי כנסת, הם יהיו גדולי שונאינו. הם יהיו הכי עוינים לנו, לא פחות מהחמאסניקים בחוץ. כי אנחנו לא עושים כלום. העברי במקור הוא לא אתאיסט, הוא פוליתאיסט. עכשיו בא בן אדם, אומר לך, תעזוב את האמונה, אני רוצה להשתייך לימה העברי. אין בעיה, אין בעיה. אין לי אישו, מוחמד הוא חבר שלי. מה זה מוחמד הוא חבר שלך? לא הבנתי. הוא מאמין בו, שהוא... אתה מאמין ברוצח? זה גם האל שלך רוצה... יופי, בגלל זה אמרתי לך, אנחנו מבטלים, מרחיקים את היהדות מהמדינה העברית. ואם ביהדות יש עטפות לרצח, אנחנו נדרוש מהממסד היהודי היהדותי, כן, לבצע תיקונים בדת היהודית, בכתבים, למחוק כל הסתה לרצח. ולא, היהדות תהיה הדת אסורה. נורא קל. כן, אני לא אמרתי שזה קל. אמרתי, אבל אנחנו צריכים איזה כיוון מסוים. בבלבול הזה לא נגיע לכלום, אלא להתפוצצות. כי הם, מהצד הזה שלהם, הם לא יעזבו אותנו בשקט. הם יבואו ויעשו הפגנות, ויבוא יום שהם מיליון, מיליון, כן? הם יבואו מול הגדר, מול הגדרות, כן? והם יתחילו להפיל את הגדרות. אז צהל יתחיל לירות בהם, יהרוג 1,000, 2,000, 3,000, 5,000, 10,000. לא נעמוד בזה. בגלל המוסר שיש בנו, כן? תחוש, כן? שהיא האנושיות, לא נעמוד בזה. אם נראה 10,000 ילדים נהרגים בגלל פושעים של החמאס, זה לא יעזור לנו, אנחנו נראה, לא נעצור, לא נדע מה לעשות. בזכות מה יש לנו? בזכות העבריות. בזכות המורשת העברית שנטעה בנו את חוש הצדק, לא בגלל היהדות. תוכיח? השפה העברית. השפה העברית. אני מתווכח איתך, כן? באנגלית שני אנשים שמתווכחים, באנגלית אומרים, you are right. כן? בצרפתית, vous avez raison, זאת אומרת, היגיון איתך. בערבית, عندك الحق. החוק איתך. בעברית, אתה צודק. צדק, צדק. מבעבע בנו, במורשתנו העברית. במורשת הצרפתית אין את המילה צדק. אבל היא לא מובנת כפי שהיא מובנת בשפה העברית. צדק, צדק, בשביל צרפתי זה גם בית משפט. זאת אומרת, הוא עושה... לא. צדק זה משהו טבעי. חוש הצדק. מהתרבות, מהמורשת שלנו, מעמנו, מה לעשות, ככה. בגלל שבשפה... לא בגלל, לא בגלל זה. יש מצבור של דברים בשפה העברית המוכיחים, כן? שאנחנו עם חופשי. עם שלא רוצה לדכא את הזולת. עם שלא רוצה לכבוש אדמת הזולת. עובדה! עובדה, העם העברי נותר באדמתו, השורים כבשו, הבבלים כבשו, הפרסים כבשו, היוונים כבשו, אנחנו לא כבשנו דבר, רצינו לחיות בארצנו, בלבד, בלבד.
בארצנו. זה אומר משהו, זה מעיד על משהו. ואנחנו את התכונות האלה של איש הישר בעיניו יעשה, עם קשה עורף, הוא לא נכנע, הוא לא מצייד לכל איזה דיקטטור, כן? הוא לא אוהב רודנות. למה המלוכה הייתה כל כך, היה כל כך קשה, כן, לכפות אותה עלינו? מאוד קשה, מאות שנים העם העברי סירב למלוכה. אנחנו מתגעגעים למלוכה עכשיו, אני שומע. זה היהדות, היהדות. העם העברי היה אנטי-מלוכני. נזכור את משל יותם, נכון? בא, אומרים לו, תראה, אתה רוצה להיות... אתה מכיר את משל יותם? בתוך היהדות, משל יותם. משל יותם. בתנ"ך. התנ"ך, התנ"ך, ניצל... מורשת עברית שקדמה לו, כדי, איך אומרים, כדי לתת לעצמה יוקרה. הם לא יכלו לבוא לעם העברי ולהגיד לו, תראה, אנחנו נביא דברים זרים מבבל וממצרים. היו חייבים, איך אומרים, לתת להם איזה משהו בתמורה. תראה, אנחנו נאמנים לערכים העברים בצורה כזאת. איך קידמו את עצמם. אז אמרו לעברים, צדק מדבר עליכם? כן. חופש מדבר עליכם? כן. אבל לאט לאט יכניסו להם קניעה, יכניסו להם עוול, יכניסו להם דיכוי. ההתייהדות של העם העברי, זה לא נעשה ככה. לקח 1,200 שנה. כמה? 1,200 שנה. כדי שהם יגיעו למונותאיזם, תסתכל בתנך, כולו, כולו, כללות נגד העברים. אתם עושים עגל הזהב, אתם עושים את האשרה, אתם זה, תועבת יהוה, תועבת, תועבת, תועבת. מקללים אותם, מקללים אותם בלי סוף. תראה את האחאב המלך, הוא אומר, אני לא, לא, לא מונותאיסט. כל ממלכת הצפון לא הייתה מונותאיסטית. לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט. תהליך המונותאיזציה של העם העברי, מאות שנים. ובצורה תעמולתית ולאט לאט מתוחכמת, זה עבד, זה עבד, עד שפתאום יהדות, כאילו יהודי ועברי, הם, איך אומרים, מילים נרדפות. מה פתאום? אני עברי, לא יהודי, לא יהודי, לא יהדותי, אני בכלל גם לא שייך לשבט יהודה, כן? כי המושג עברי, יהודי, הוא לא ברור. האם זה שייכות שבטית? האם זה שייכות גיאוגרפית? או האם זה שייכות דתית? איזה שבט אתה? לפי המסורת של בני ישראל בתוניס, אנחנו שייכים לשבט זבולון. אבל זה נושא נפרד. שבט זבולון הסכים לקבל מהר את המונותאיזם על עצמו? לא, אני יודע היטב היטב איך זה קרה, אבל אנחנו סוטים מהנושא, כי זה להסביר איך, מה קרה שם בתוניס, קריה חדשה, פניקים, זה סיפור ארוך. אבל הנקודה של לא כל העבריים הם יהודים היא קריטית. ודאי, יש עברים שאינם יהדותיים. שומרונים הם יהדותיים? לא. מה הם? לא, שומרונים, יש להם דת משלהם. שאומנם משיקה בדברים מסוימים ליהדות, אבל דברים מסוימים לא. אבל חוץ מזה, כן, יש עברים נוצרים. תלמידי ישוע, מי הם היו? מה הם היו? הם באו מהשמיים? מה הם היו מהעם שלנו? אבל הם הובילו לאיזה זרם מסוים, שיותר מאוחר נקרא נוצרי, זאת אומרת, מתוך היום יש 200,000 דוברי ערבית, כן, נוצריים בדתם. אצלם, אם אצל המוסלמים 50% הם עברים, אצלם זה 80-90%. עברים, עברים שיכול להיות בהשפעה ביזנטית, נוצרו. מה זה קשור? אתנוס לדת. האם יש עם עורכי דין? עורך דין זה תואר מוקנה. אני לא עומד עריך הדין, אני עורך דין. אבל זה לא, אין עם עורכי דין, אין עם סנדלרים, אין גם עם יהודים. זה שני דברים שונים לגמרי. זה עם, זה דת. מורמונים, זה עם? לא, זה דת. קתולים, זה עם? זה דת. מוסלמי, זה עם? לא, זה דת.
יהדותי, זה דת, זה לא עם. לא נותנים הגדרה עצמית לדת. המושג של הגדרה עצמית, זאת אומרת מדינה, ארץ ריבונית, זה דבר שהוא נתון אך ורק, אך ורק לעם. בשביל זה צריכים להוכיח שאתה צריך להוכיח שאתה עם כדי לזכות במדינה. אותם דוברי ערבית, הם אומרים, טוב, יהיה לנו שתי מדינות לשני עמים. תוכיחו שאתם עם בכלל. מה זה? סתם ככה נותנים מדינה? לכל אחד שממציא לעצמו שהוא עם, רק בגלל שהוא אומר שהוא עם? תוכיח מי אתה. בוא נבדוק בהיסטוריה. ואם אתה לא עם, אין לך זכות למדינה. אבל כל העם נולד מתישהו. גם אריה, הוא מתישהו נולד. אריה, הוא יכול להיות בן יומיים, הוא יכול להיות בן שנתיים, יכול להיות בן 20 שנה. גם העם, הוא יכול להיות עם צעיר. מתישהו העם נולד. בדרך כלל, בדרך כלל. עמים, עמים. אז אולי גם העם הפלסטיני, הוא צעיר. לא, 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 יש פה טעות, טעות יסודית. בדרך כלל עם הוא לא צעיר. אין דבר כזה עם צעיר, קם, לא, אתה מתבלבל בין עם לבין nation. זה בגלל השפה האנגלית, כן, הם אומרים people, people. People זה עם? סתם, אנשים מפורסמים הם קוראים להם people, כן. The people of New York. אז אנחנו מתבלבלים בגלל השפה האנגלית, חושבים שnation, כן, ועם זה אותו דבר. יש עם אמריקאי? אין עם אמריקאי, יש nation אמריקאי, יש עם צרפתי, אין עם צרפתי, יש nation, יש עם, עמים בדרך כלל, זה עתיקים, כי כדי שיבצר עם, תבין, זה בא ממשפחה שהתרחבה לקלן, לשבט, זה מאות שנים, אלפי שנים, זאת אומרת דווקא עמים, זה תמיד עמים קטנים, אם הם באמת עמים, כן? כמו בסקים, ברטונים, קורסיקאים, קורדים, שבדרך כלל אין להם מדינה. לא רוצים, הניישן לא רוצים לתת להם מדינה, כי ניישן זה דבר גדול, משתלט דווקא על אתנוסים, ורוצה לכפות עליהם את שפתו, את הכל. זה העניין, זה העניין של המאבק בין מושג של עם, למושג של nation, למושג של דת. nation זה דבר קוסמופוליטי. אומה. אומה. למה לדעתך הפנרביזם איסלאמי, אתה יודע איך הוא קורא לעצמו? אומה. אל אומה. הוא קוסמופוליט. הוא לא רוצה להישאר דבוק לאדמתו. הוא לא אומר, אני נוצרתי בחיג'אז, סעודיה, ערב של ימינו, ואני לא יוצא משם. לא, רוצה לשלוט בעולם. תסתכל מה המדינה הזאת, ארצות הברית. מה זה? מדינה של מהגרים. באו מכל העולם, שנבנתה מתוך השמדה של התושבים הילידים. קוסמופוליט. מה? קוסמופוליט. קוסמופוליט קוראים לזה. זאת אומרת, הם רוצים את ההתרחבות, קוסמוס. זה בא מהיוונית קוסמוס. ובתוך האומה הזאת, עם אחד שונא את השני. ההיספנים, את האל. נכון, כי זה לא עם. מלאכותי. זה מלאכותי. עם זה דבר טבעי. זה לא אתה בונה עם חדש על סמך איזה מיתוס. מה זה הקשקוש הזה? זה לא יחזיק מעמד. אני שואל אדם שהוא מגדיר את עצמו פלסטיני. הוא אומר לי, בסוף, אבל אני ערבי. אני אומר לו, רגע. אני עכשיו מתווכח איתך, או אני מתווכח עם 20 מדינות עקרויות ערביות? כל פעם שתהיה לי בעיה קטנה איתך, אתה תגיד לי, רגע, מרוקו, סוריה, וזה, ורגע. אתה תחרים אותי בגלל שבאורוויזיון כך וכך, בגלל שאתה מזדהה עם סעודיה או עם קווייט או עם זה. איך אפשר? איך אפשר להגיע להסכמה? איך אפשר להגיע לאיזה שלום כמו שאנשים מייחלים? עם אנשים שאומרים לי, כן, אני חי בארץ הזאת, אבל אני מקושר לאוכלוסיות שאינם חיות בארץ הזאת. ליהודי ברוקלין.
לאז לכן יש לנו בעיה חמורה עם אותם גולים שנותרו בגלות, ולא לחינם אמר אז, כן, יונתן רטוש, אם לא נחסל את הגלות, הגלות תחסל אותנו. אם לא נחסל את היהדות, היהדות תחסל אותנו כעם עברי. אם ימשיכו כל הגלויות האלה, והם יושבים להם בגלות, אז יגידו לנו, אתם לא עם. מה זאת אומרת? מחצית מעמכם לא חי בארץ? זה מצב לא טבעי. אז יש לנו תירוץ שזורקנו לגלות, כן? הוציאו אותנו לגלות, גירשו אותנו. אבל 70 שנה יש מדינת ישראל. אז זה היה קשה, היה בלתי אפשרי, לא יכולתם לעלות על אוניות, אסרו עליכם לעזוב. עכשיו מה? לקנות כרטיס טיסה ולא לעלות לארץ. הכישלון הגדול ביותר של הציונות הוא שמחצית מהעם שלנו חי בגלות. ולכן אנחנו לא יכולים להתקדם. לא יכולים להתקדם. אי אפשר שעם יתקדם עם איך אומרים, הגיבנת הזאת. יש אנשים שפיתחו תיאוריה בדיוק הפוכה, שהם אומרים, טוב שיש יהודים בגלות, הם תומכים בנו, שולחים לנו כסף, והם מהווים לובי. זה אנשים רפי שכל, שהם לא מבינים מה זה עם. הם עבורם, הם חיים כאילו את הרגע. הם חושבים שעם זה ל-50 שנה, 100 שנה. אבל שיבתנו לארץ, כן, זה היה מסע של להחזיק מעמד עוד 5,000 שנה. לא באנו בשביל 70 שנה. מה אויב אומר לנו? אתם אפיזודה חולפת. עוד 20 שנה אתם לא תהיו פה. אתם כולכם תחזרו לגלות. ובהתנהגות שלנו, כאילו אנחנו מצדיקים את דבריהם. בקיצור, וכדי לסכם, צריכים לעשות מה שנקרא מהפכה מוחלטת במוח שלנו. ולהשתמש במינוחים אמיתיים, אותנטיים ולא מזויפים. והדבר הראשון, איך אומרים? להגדיר את עצמנו אך ורק עברים. זהו. C'est tout.